ממשיכים. שלום, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דוד ביטן. שלום לכם. בואו קודם כל נראה את הדברים שאמרת היום בדיון בוועדת הכלכלה של הכנסת. התקשורת היא כל היום נגד הליכוד, בכל מצב, בכל יום. אז היא חופשית מדי, בוא נגיד ככה. עכשיו, רבותיי. תעצור אותו בשעתה. אבל אנחנו נטפל בזה. התקשורת חופשית מדי? לא, אתם טוענים שלא חופשית, אני אומר חופשית מדי. אולי תבהר לנו למה התכוונת? צריכים לראות את הדברים בקונוטציה שהם נאמרו. לפני שדיברתי, אמרו חלק מהדוברים, כולל חברי כנסת מהאופוזיציה, שאנחנו סותמים את הפה לתקשורת והיא לא חופשית בגללנו. ואני אמרתי שאיך אפשר לטעון טענה מהסוג הזה, כשבעצם התקשורת תוקפת את הליכוד ונתניהו הרבה זמן, במיוחד בתקופת בחירות, ולכן היא לא רק שלא סותמים לה את הפה, היא חופשית מדי בעניין שלה. אז מדי משמע צריכה להיות פחות חופשית. לא, היא מתייחסת דווקא לזה שאמרו שאין חופשיות, אז אמרתי שהיא חופשית מדי. ולא אמרת היא חופשית מאוד, לא אמרת היא חופשית לגמרי, אמרת היא חופשית מדי, זאת אומרת, אתה חושב שהיא מגזימה. אם טוענים שהיא לא חופשית, אז אני אומר מהצד השני שחופשית מדי, מדוע? כי יש גבול גם כמה אפשר ללכת נגד הליכוד ונגד ראש הממשלה, כל היום, כל הזמן ובתקופה. אתה יודע, ראש הממשלה הוא ראש הממשלה, אתה יודע. היא לא מאוזנת, ולכן היא חופשית מדי. התקשורת תמיד מבקרת את השלטון, זאת אומרת, זה לא המצאה של התקשורת הישראלית, פשוט השלטון הוא של בנימין נתניהו. אבל התקשורת גם, לדעתי, גם צריכה להביא גם דברים אחרים שקשורים לשלטון ולא רק ביקורת. מה היית רוצה לראות, למשל? כמו למשל, דברים טובים שהממשלה עושה, כמו למשל, הנושא של הסייבר, שראש הממשלה... למשל, הסייבר שראש הממשלה בזמן החליט שהוא מטפל בזה, והיום אנחנו מובילים בעולם בתחום הסייבר. אז אין לך מספיק סייבר, מה עוד תרצה לשמוע? זה דבר שגם טוב ביטחונית, גם טוב מבחינת הייטק. לא שמעתי אף אחד אומר את זה בתקשורת. אז מה עוד תרצה לשמוע? ויש עוד דברים, אבל זאת לא השאלה. השאלה היא... בוא, איך נראית התקשורת הישראלית? לפי חזונך, דוד ביטן, איך היית רוצה שהתקשורת הישראלית תראה, ועם מה נתעורר בבוקר ונשמע כשאנחנו מתעוררים? אני אומר, אתם צריכים לבקר, אתם צריכים לחקור, אתם צריכים לעשות את העבודה הזאת, אבל לא רק את זאת, ולא רק כלפי הליכוד. יש עוד מפלגות בקואליציה, אליהם כמעט אתם לא מתייחסים. אתם מתייחסים רק לליכוד כל הזמן, ובמיוחד בתקופת בחירות. ולכן כשטוענים האופוזיציה שאנחנו סותמים את הפה לתקשורת, אמרתי להם, ההפך הגמור מזה, התקשורת מבחינתנו חופשית מדי, כי היא מטפלת רק בנו כל אוקיי, אז אתה חוזר על הטרמינולוגיה שבה בחרת, ואתה לא רואה בטעם לפגם. בסדר, בואו נמשיך לדבר על התאגיד, שאולי בגללו האופוזיציה אומרת את מה שהיא אומרת עליכם. מה כל כך מפריע לך בתאגיד, ולמה אתה היום אומר, עדיף שלא יקום? זאת אומרת, כי בינתיים רשות השידור כבר היא גוף אחר לגמרי, וגוף יעיל, ואתה גם אומר... לא אמרתי שיעיל, אמרתי שהיום... שהיא תיעלה יחסית, ואתה גם אומר, זה לא קם, לא באשמתנו, אלא באשמת העומדים בראשו. זאת אומרת, גיל עומר ואלדד קובלנץ אחראים לזה שהתאגיד לא מוכן? שהתאגיד לא קם? אז מי אחראי? שואל אותך, מי אחראי? הרי החוק אומר, וגם הם אומרים, שאסור למשרד התקשורת להתערב בהקמת התאגיד. לא, אבל זה בדיוק העניין, שהחוק לא מאפשר להתערב בתאגיד הספציפי הזה. ולכן, אם הוא לא קם בעקבות מי שמנהל אותו, ולא בעקבות השר הממונה על התאגיד. אבל מי שמנהל אותו אומר שאפשר לקום, שאפשר להתחיל. אבל הוא אמר גם לפני שבוע ושבועיים דברים אחרים לגמרי. אני נפגשתי עם אלדד קובלנץ לפי בקשתו, והוא אמר לי שהוא לא מסוגל באוקטובר להתחיל להפעיל תאגיד כמו שמצפים ממנו, מקסימום שעתיים ביום בטלוויזיה. ואנחנו לא הקמנו את התאגיד על מנת לשמוע שירים של אלטון ג'ון. אתה מעדיף את הערוץ הראשון שהיום גם ככה אתה מעדיף את הערוץ הראשון שהוא גם ככה היום סוג של ברווז צולע שהמשיך לעבוד עוד? הוא ברווז צולע מהסיבה הפשוטה שמקימים תאגיד, לא בגלל שהוא ברווז צולע. לפני זה הוא היה מצוין. זאת אומרת, הוא תפקד מצוין ובאופן הולם לדעתך. לא, אני אסביר. לפני זה הבעיה העיקרית בתאגיד הייתה, ברשות השידור הייתה אי היכולת לעשות שם רה-ארגון ושינויים ארגוניים וכספיים. גם ההסתדרות התנגדה וגם הוועד התנגד. הימים עברו והיום אפשר לעשות את זה. חלקם נעשו ואפשר לעשות זה הלאה. גם ערוץ אחד והרשות השידור היא בעצם תאגיד ציבורי לכל דבר ועניין. אז אם התאגיד לא קם, לא בגלל, לא באשמתנו, אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. אולי תבהיר לנו משהו בהזדמנות. וזאת דעתי האישית.
לא דעתו של ראש הממשלה. אתה אומר את זה כל הזמן, אגב, זאת לא דעתי האישית ודעתו של ראש הממשלה. כן, כי אתם חושבים שכל מה שאני אומר, לא, אבל לא דיברת איתו. אני מתכוון לומר בשם ראש הממשלה. אדוני, אתה יושב ראש הקואליציה. לא דיברת איתו בנושא, אתה אמור להיות עושה דברו בכל מה שנוגע לעשייה הפרלמנטרית. לא, אבל יש לי עמדות ויש לי דעה, אני גם חבר כנסת. אבל אני שואל אם זה לא, הוא לא דיבר איתך בנושא? אני לא רק יושב ראש הקואליציה, אבל הוא לא דיבר איתך על זה? ואני אומר את הדברים כחבר כנסת מן השורה. אבל הוא דיבר איתך על זה או לא? הוא לא דיבר איתך בנושא הזה? אני דיברתי איתו, הוא אמר לי לא, שהוא מתכוון להקים את התאגיד, ואני אומר לך, אני אומר לך באופן חד משמעי, שאפשר להחזיר את הגלגל אחורה. התאגיד לא קם, לא בגללנו, הוא לא קם כבר למרות שנתנו להם אופציה תקופה ארוכה לעשות את זה. רשות השידור היא גוף ציבורי לכל דבר. מה, זה לא, רשות השידור היא לא גוף תאגיד ציבורי? אז מה היא בדיוק? דוד ביטן, אנחנו צריכים לסיים ונרצה ממך איזושהי עבירה לגבי הטלוויזיה המסחרית דווקא. ראש הממשלה שב היום ואומר שכל מי שירצה יוכל לקבל רישיון, לפתוח ערוץ מסחרי. כדאי אולי שאנשים ידעו שגם היום מי שרוצה יכול לקבל רישיון, יש תנאי סף, הם בסדר, וזה מאפשר כמעט לכל אחד שרוצה ועומד להם לקבל רישיון. עובדה שזה לא קורה, עובדה שזה לא כדאי כלכלית, אז למה ללכת ולנפנף בזה כאילו זה... לא, מה שראש הממשלה אומר שהוא רוצה לראות תחרות, ולא רק שני ערוצים. אבל גם היום יכולה להיות תחרות. גם לפי החוק הקיים. צריך להקל את התנאים ואת הרגולציה על מנת שתהיה תחרות יותר גדולה. אני האמת שלא מתמצא בעניין עד הסוף, ולכן קשה לי לענות. אבל הרעיון הוא לתת כמה שיותר תחרות ויותר מגוון של ערוצים בישראל. כלומר, לדחיית התאגיד בכמעט שנה וחצי תסייע לזה שהתקשורת לא תהיה חופשית מדי? זאת אומרת, כן תביא את הנרטיב האחר? לא, אתם יותר מדי עושים מהתאגיד סיפור גדול. מה שקרה במקרה הזה, זה לא פעם ראשונה שדחו, לא ידחו לשנה וחצי, ידחו כנראה ל7 חודשים, והתאגיד לא מסוגל לעשות את העבודה כרגע, ולכן דחו גם בעבר. אבל הציבור מסוגל לשלם מאות מיליונים. זאת החלטה שהייתה מחויבת המציאות, והיו חייבים לקבל אותה, וגם התאגיד יודע את זה. ואין עם זה שום בעיה. סייבר, אנחנו נעשה יותר מאמץ בעניין סייבר. לא נעשה יותר מאמץ. תעשו, כן. יושב ראש הקואליציה. הגיע הזמן שגם תציגו את הדברים הטובים שעושים. חבר הכנסת דוד ביטן, תודה שבאת, תודה רבה. תודה לכם.